להלן ביקורת לקוח סמוי משוקללת של סניף בנק דיסקונט מספר 148 בלפור 197 בלפור 97 בת ים והמחלקה המשפטית של בנק דיסקונט. מזה שנים רבות, מאז שנת 77, אני לקוח נהדר, נפלא, מקסים, VIP בבנק דיסקונט בסניף זה. מעת לעת הייתי שולח מכתבי הערכה שהוכנסו לתיק האישי של העובדים, והם קיבלו את מה שמגיע להם מכוח אדם. לפני כחודשיים, בעקבות מעשה זדוני שעשה לי הבן שלי, בן 29, בגיבוי שתי אחיותיו, בת 35 ו-37, הוא ביקש למנות לי אפוטרופוס רכוש. על רקע, לפי דעתו, לכאורה, שאני מבזבז כספים. התצהיר שהוא הגיש לבית המשפט היה שקרי. בית המשפט לענייני משפחה עשה טעות אחת, שהוא עשה מפגש בדיון בדלתיים סגורות במעמד צד אחד מבלי לקרוא לי. אם היה קורא לי, היה מקבל מיד את כל המידע שהבן שלי לא רק שנתן תצהיר שקרי, הוא גם הסתיר ראיות וכנ"ל בית חולים פרדסיה. וכתוצאה מכך מונה לי אפוטרופוס רכוש, עורך דין פולק, שעושה את מלאכתו נאמנה. ולפי החוק הוא שולח פקס לסניף שלי, בו הוא מורה להם לבצע העברות בנקאיות, או למשוך, לתת לי משיכת כסף של 10,000 שקל, בכל תחילת חודש דמי מחיה. הסכום האדיר שיש לי בבנק לא משנה לאף אחד. מה שמשנה שרק אפוטרופוס הוא זה ששולח פקס. אלא מה? הסניף עם כל רצונו, ויש לו רצון לתת לי את הכסף, חייב לפי נהלי הבנק להעביר כל דרישה שכזו למחלקה המשפטית. אני לא יודע מי יושב במחלקה המשפטית. אם זה עורכי דין, הם עוברים על החוק וצריך לשלול להם את הרישיון. אם זה עובד שהוא לא עורך דין, אז צריך לפטר אותו. הם משהים באופן קבוע את המשיכות שלי. הם משהים ולא מאפשרים לי, לא אפשרו לי בתחילת הדרך במשך 21 יום למשוך כסף. לא היה לי כסף לכדורים, לא היה לי כסף לסיגריות, לא היה לי כסף לפיטה וזיתים. אז הייתי צריך להלוות מהמשפחה של אהובתי. שכמובן, ברגע שאני קיבלתי את הכסף, יכולתי להחזיר להם. עד היום ממשיכה המחלקה המשפטית בעבירה על החוק. אתמול, כתוצאה מהוצאות חריגות עקב מעבר הדירה, שלח האפוטרופוס פקס בו הוא דורש לתת לי למשוך 7,500 שקל מעבר ל-10,000 שקל שהם דמי המחיה שלי המבוססים על הכנסות. התקשרתי היום לבנק, עונה לי הפקידה שני שהיא צריכה לקבל אישור. כמובן, מי צריך לאשר? המחלקה המשפטית. בינתיים, עובר הזמן, אני צריך את הכסף. כאשר הם יתנו לי אישור, יכול להיות שכבר סניף הבנק ברחוב גיסין בפתח תקווה כבר יהיה סגור. אבל למי אכפת? זה לא מזיז להם. אז הנה פה ביקורת לקוח סמוי משוקללת. סניף בנק דיסקונט מקבל 10 מ-10. המחלקה המשפטית 0 מ-10. השקלול, הציון המשוקלל, הוא 5 מ-10.
רבותיי, אני עוזב את בנק דיסקונט. אני הייתי לקוח VIP, שצפי הכנסות שלו עשרות מיליוני דולרים במהלך 2019 בעקבות הפרויקטים האינטרנטיים שהשקעתי בחברה בהודו לביצועם, והם מבוצעים כולם. נשאר עוד שינויים קטנים ותוספות, עד אמצע מרץ הכל הסתיים. אז הם מפסידים לקוח. הסניף שאני כבר ביקשתי מהאפוטרופוס לפתוח חשבונות עבור ניירות ערך ועבור עובר ושף, הוא בהוד השרון בבנק לאומי, שבדקו לפי הנהלים ואמרו שברגע שהאפוטרופוס מסיים תפקידו, החשבונות הנ"ל עוברים על שמי מיידית. אין את זה בבנק הפועלים ואין את זה בבנק טפחות, האמינו לי, בדקתי. אני 40 שנות ניסיון בביקורת. מעולם ולעולם איני מתיח אשמה במישהו אלא אם אין לי ראיות. אני קורא תיגר למחלקה המשפטית לתבוע אותי על הוצאה דיבה. הלוואי. אני פניתי לפיקוח על הבנקים בתלונה על המחלקה המשפטית לאחר שפעלתי לפי נהלי הפיקוח קודם לתלונות הציבור. קבלת תשובה מתלונות הציבור, התשובה הייתה מטומטמת לחלוטין, של האפוטרופוס יש את האפשרות לדבר עם הסניף. אבל הסניף עושה מה שהמחלקה המשפטית אומרת. אז בקיצור, הנושא בטיפול הפיקוח על הבנקים. ומעכשיו אני ממליץ לכולם לא לפתוח חשבון בבנק דיסקונט, אלא אם יוכיחו לכם שמישהו במחלקה המשפטית קיבל את העונש המגיע לו בעקבות הסיפור של דוד אברמוב. פשוט מאוד. פשוט מאוד. האמינו לי שמי שרוצה לקבל תנאים מיוחדים יכול לפנות אליי ואני אסדר לו בבנק לאומי. מי אמר שצריך בדיסקונט? אני, שאני גר שנים, גרתי בהוד השרון. ואחר כך בפתח תקווה. שנים היה לי חשבון בבנק דיסקונט, והתנהלתי דרך אתר האינטרנט. ורק פעם אחת הגעתי לסניף, כאשר פתחתי חשבון. הקמת חשבון. אבל אפילו כרטיסי אשראי אתה מקבל בדואר היום. אבל, שוב אני אומר, אם יש מישהו שאני לא כועס עליו, ואני חושב שהוא הפסיד אותי לא בגללו, אלא בגלל המחלקה המשפטית, זה סניף בלפור. אז תודה רבה, ותסיקו את המסקנות. זה היה שקלול של שני ציוני ביקורת. 10 לסניף, 0 למחלקה המשפטית של בנק דיסקונט. שיהיה לכם יום טוב, ומלא חוכמה ונתינה ללא תנאי, ו... אל תאמינו לשום דבר, תאמינו רק לעצמכם כשאתם עושים את זה. תבצעו רק לאחר שיקול דעת. בהצלחה.